ועודנו מתעסקים בקטנות, שמן זית וקוטג' על כדור הארץ, סוכנות החלל האמריקנית הכריזה על מציאת מים זורמים על המאדים, מה שמאפשר קיום חיים שם. שלום לך, רוי נאור, סטודנט לתואר שני במחלקה למדעים פלנטריים במכון ויצמן. שלום לך. שלום הדס. תגלית אדירה, נכון? כן, האמת שהחדר המתנה שלכם זה מקום נפלא, כי אני ורמי סגרנו איזה סטארט-אפ לגידול עגבניות על מאדים. כן, מעניין כמה תעלה עגבנייה במאדים. אז רק כדי ככה לסבר את האוזן, לא מדובר על נהרות או על אגמים, אלא באמת, כמו שרואים בתמונות, איזה מעין רטיבות של הקרקע, שבעצם מדובר בתמלחת, לא במים מתוקים, תמלחת שספוגה, שספוחה על גרגרי הקרקע, ומאפשרת להם תנועה למדרונות, שזה מה שניתן לראות בתמונות. אבל אני לא יודעת, לנו תמיד אמרו שנגיד בים המלח, ים המוות אין חיים, כי זה מאוד מלוח. אולי המים האלה פחות מלוחים? המים האלה כנראה הרבה הרבה יותר מלוחים. אף אחד לא מתיימר להגיד שמצאו חיים, אלא שאנחנו מכירים, כמו שאנחנו מכירים בכדור הארץ, מים הם אחד הגורמים שצריך כדי לקיים חיים בכדור הארץ. אנחנו לא יודעים מה קורה במקום אחר, אבל מכמה שאנחנו מבינים, זה אחד הגורמים החשובים. אם מצאנו מים במאדים, זה עוד משהו שמקדם אותנו להניח שיכלו היו להיווצר חיים או עדיין להתקיים. אנחנו יודעים על איזה חיים מדובר, האם זה משהו שהוא מיקרוסקופי או יותר גדול? אם, שוב, קודם כל, אני לא עם רקע ביולוגי, אלא מתחום הגיאולוגיה. כן. אז קטונתי להגיד מה בדיוק מתכננים למצוא שם. בהנחה שבאמת קיימים חיים, מדברים על יצורים חד-תאיים, על בקטריות, אבל שוב, אף אחד בנאסא לא מתיימר להגיד שמצאו, אלא שזה מוסיף לנו עוד נדבך. למעשה כרגע אין על מאדים יכולת, הרוברים שנוסעים על מאדים, אותם רובוטים, לא יכולים למצוא חיים ולהגיד, הנה מצאתי בקטריה. הם יכולים להגיד שהסביבה הזאת יכולה לאפשר חיים. ובהמשך, נאסא מתכננת לשלוח רובר אחר, רובוט אחר, שכן יוכל לגלות את הרוב בקטריה. שיוכל להביא משהו מהאדמה לשם, כן, חברה לכדור הארץ? ב-2020 נאסא מתכננת להנחית רובר, שיהיה לו את היכולת לאסוף דוגמה ולשגר אותה חזרה לכדור הארץ, שהמדענים יוכלו בעצם לבדוק אם יש בחיים. אם יש מים, אז סביר להניח שאפשר יהיה אולי להפוך אותם למים שבני אדם יוכלו לשתות או לצרוך, ואז המחשבה העתידנית של יישוב במאדים היא לא בלתי אפשרית. נכון, בתוכנית המאוד רחוקה, עוד כמה עשרות שנים אני מניח, בהנחה שינחתו על מאדים וינסו לייצר שם איזושהי צורה של התיישבות, אז מים כמובן זה מצרך חובה. לא בהכרח צריך דווקא את המים האלה, יש על מאדים קרחונים, יש לחות באוויר. התמלחת הזאת, מה שכל כך הפתיע אותם, זה שהמים הם נוזליים, כי במאדים, בגלל התנאים של היעדר לחץ אטמוספרי, קיום של מים נוזליים לא אמור להיות יציב. וזה שאנחנו רואים לאורך עונה שלמה, לאורך הקיץ, את המדרונות, את ההתקדמות של הקווים הקיים, זה ההפתעה הגדולה. זה בעצם בגלל התמלחות, זה כמו שפה בירושלים, כשיורד שלג, אז מפזרים מלח על הכביש, נכון? כן. זה כדי להוריד... לספוח את המים. לא, מה שזה עושה זה מוריד את הטמפרטורה שבה אותו קרח נמס. ואז באמת יכול, בין השאר, אחת הסיבות שיכול לתת קיום של מים נוזליים. כמה אנחנו רחוקים באמת להגיע למאדים? מתכוונת לשלוח אנשים למאדים. בדיוק, שיבוא בן אדם ובאמת ישתול את אותו זרע של עגבנייה, או ייקח דוגמית של משהו שיכול אולי לפתח איזה סוג של חיים שם. אז הטכנולוגיה בפיתוח, יש את תחנת החלל הבינלאומית, יש שם עכשיו אסטרונאוט שחי שנה בחלל ובודקים מה ההשפעות של החלל בכלל על הגוף של האדם. הרבה טכנולוגיות אחרות שקשורות להנה, לדלק שצריך כדי להגיע למאדים, גם כן נחקרות. אני מאמין שאנחנו לא מאוד רחוקים, אבל זה הרבה שאלות פוליטיות בכלל, שלא תלויות בנו, הן תלויות בעיקר בציבור האמריקאי. כמה כסף יושקע בפרויקט? כמה כסף ייתנו לנאסא לקדם את זה. ובהקשר הזה אני רוצה להגיד, אנחנו בישראל השנה
הולכת להיות השנה של ישראל בתחום החלל. בעוד שבועיים מגיעים מכל העולם, כולל ראש נאס"א, מגיעים לפה לירושלים, לכנס שנקרא ה-IAC, כנס בנושא חלל, של טובי המומחים. ובעוד שנה, ב-12 ביולי, תוכנית לימודי החלל של אוניברסיטת החלל הבינלאומית הולכת להתקיים בטכניון. וזה שני אירועים שלדעתי מאוד יכולים לקדם גם את האהדה בציבור הישראלי לתחום החלל. אולי יהיה עוד אסטרונאוט ישראלי? בתקווה, אולי אסטרונאוטית. כן, לא, זה יהיה באמת נפלא. טוב, אז יש לנו למה לחכות, נכון? בהחלט. רוי נאור, סטודנט לתואר שני במחלקה למדעים פלנטריים במכון ויצמן, תודה רבה לך. תודה לך. קצת הבנו, אבל ממש רק קצת נגיעה. אנחנו סיימנו, תודה לטל בוסידן על תרגום לשפת הסימנים. הערב ב-10 כרגיל המהדורה המרכזית שלנו לסיכום אירועי היום. אנחנו נהיה פה גם מחר, בשעה 14:00 בצהריים עם אולפן פתוח נוסף. אנחנו מועדים לשמחה, להתראות.